אתה? מה נשמע? מה נשמע? לא, מה שלומך? תענה, מה שלומך? בסדר. יופי. תספר מה אנחנו עושים פה היום? צונחים. אוקיי, ואיך אתה מרגיש עם זה? התחושות שלפני? איך אתה עם זה? אחלה. אוקיי, סבבה. אתה רוצה לאחל לעצמך משהו? אתה רוצה לאחל לעצמך משהו? שיהיה צליחה טובה. לזה אני אדאג. היי, מה נשמע? דווקא היה מתאים לי השוט הזה ככה שאתם ככה. כן. כן. אתם רוצים לאחל משהו לירדן? סתיו. סתיו. לא, לירדן. ירדן? כן. שיהיה לו אחלה כיף באוויר, שיהנה. אוקיי, לזה אני אדאג. שיהנה מכל שנייה שיהנה. כן. כי כל שנייה זה... זה כסף. מה קורה? אחות של ירדן. האמא, סליחה. רוצה לאחל לו משהו? אתה לך מחמאה. שיהיה לו אחלה צליחה. אוקיי, הוא כבר צלח פעם אחת. אהבת שם? את הנוף, החנוף שווה. כן, אה? והיית ממליץ סך הכל על החוויה לחברים? ברור, ברור. אני חבר את כל החיים.